טוב, אז יש לי כמה חבילות שאני אפתח אותם איתכם. בואו נתחיל מהקופסה הראשונה של חברת פיליט, חברה שתוספת תזונה. אני ברוך השם מתחילה לעבוד איתם. אז קיבלתי את הערכה הזאת, שזה בעצם תוספת תזונה לשיער, ככה זה נראה. האמת שאני התחלתי לקחת אותם עוד לפני הקורונה, והשיער שלי היה פי 3 ממשהו עכשיו, אוקיי? ואחרי הקורונה נהייתה לי נשירה מטורפת, בגלל שהייתי חולת קורונה. בכל אופן, אני הרבה זמן רוצה לחזור לקחת ויטמינים, והייתה לי הזדמנות לעבוד איתם, אז אני התחיל לקחת אותם כבר היום. לוקחים 2 כדורים ביום אחרי הארוחה. אז זאת החבילה הראשונה. חבילה שנייה מדיור. חברות שלי, שיר ורון, לא יודעת אם תראו את זה, אבל הם קנו לי מתנה, אז תודה רבה. המתנה הראשונה זה בושם כזה של דיור. לא יודעת אם יש פוקוס. ככה זה נראה, זה רול כזה. האמת שיש לי משהו דומה, רק בריח אחר. והדבר השני זה קרם גוף מהסדרה של מיס דיור, שזה ממש נחמד כי אין לי קרם גוף של דיור. אז אני אנסה ואני אעדכן. וכמובן ברכה. החבילה האחרונה זו חבילה מחברה שקוראים לה סבון מיכל. זו חברה של מוצרים טבעיים, וככה קיבלתי את החבילה הזאת לסקירה. אז כמובן שאני אנסה ואעדכן. נפתח אותה. וואו, תקשיבו איזה ריח, יש פה ריח מטורף. וואו, וגם אהבתי מאוד את הכיתוב פה של האריזה, ממש יפה. ככה נראה המארז, ותקשיבו, אם אני לא טועה, המארז הזה, שיש בו סבון לפנים, קרם ידיים, חמת גוף, מסכת פנים טבעית, ועוד הסבון המוצק הזה. המארז הזה, אם אני לא טועה, עולה 150 שקלים, וזו אחלה מתנה, אני מאוד אהבתי. אז אני אנסה ונראה איך המוצרים, אבל הריח מטורף, תקשיבו, וואו, ממש נעים. ואני חושבת שזהו לבינתיים, את המוצרים של ניקס, אני אראה את זה בנפרד, כי יש לי הרבה מוצרים שקיבלתי. וזהו לבינתיים. אני רוצה להראות לכם את מה שלבשתי היום. אז החולצה שלי מזרה, והחצאית ממנגו, נעליים מ-H&M, שאמרתי כבר בסטורי שזו אחת הקניות הכי טובות שלי לאחרונה. 30 שקלים מ-H&M, נוחות, כלילות, אהבתי מאוד. בכללי האמת שאני אוהבת את H&M, יש להם מציאות ממש שוות ושימושיות. אז עכשיו אני צריכה להוריד את הטינט ולהמשיך לצלם את הקמפיין של ניקס, ואני אמשיך ביום שלי. הם הוציאו סוג של טינט חדש, אני אראה לכם. יש לי פה פשוט מלא גוונים שקיבלתי, ועל השפתיים שלי עכשיו, אני אראה לכם, זה נקרא ליפ IV. אני שמתי את גוון 05 מוקה מי ווט, ככה זה נראה. אז עכשיו אני מחכה שזה טיפה יתייבש, ואז אני יוריד את זה עם נייר, וזה אמור להיות עמיד עד 12 שעות. בינתיים זה ממש נעים על השפתיים, אין לי בעיה גם להישאר ככה, אבל כל הקטע זה שמורידים, אז אני ממש תכף יוריד. טוב, אנחנו חזרנו הביתה, התחילו בדיפור. המי פה הכי טובים שיש, תכף זה נגמר לי. זה הרופא שיניים המליץ, זה ממש קצת.